ברוכים הבאים לנצרת. העיר בגדל והתחנך ישוע, וכיום העיר הערבית הגדולה והמשפיעה בישראל. מרכז תיירותי, תרבותי, מסחרי וקולינרי, המהווה מופת של רב תרבותיות ודו-קיום. לנצרת, היסטוריה עשירה ומפוארת, שתחילתה בתקופה הפרה-היסטורית, והיא שומרת על רצף התיישבותי של מעל ל-2500 שנה. חשיבותה לעולם הנוצרי משנית רק למרחב ירושלים. פה ניתנה בשורה למריה. כאן גדל והתחנך ישוע, ולכאן מגיעים למעלה ממיליון ו-200 אלף תיירים בכל שנה. במטרופולין נצרת חיים מוסלמים, נוצרים ויהודים בשלום וסגסוג, והוא משמש כמוקד המשפיע ביותר בחברה הערבית בישראל. העיר נצרת, על הטופוגרפיה הייחודית שלה והערים המקיפים אותה, בעלת פוטנציאל אדיר, ועלינו חלה החובה להעז ולממש אותו בראייה ארוכת טווח הצופה אל העתיד. השירותים העירוניים, התשתיות, התחבורה, מוקדי התרבות, מערכות המידע העירוני וחזות העיר עומדים לעבור שינוי משמעותי. נצרת, עיר עם בשורה. בסיוע החלטת הממשלה 922 לחיזוק החברה הערבית בישראל, עתידה נצרת לחזור לימי הזוהר שלה. הודות לפיתוח מודלים עסקיים ברקע ימה, עידוד הפיתוח העסקי, קידום תעסוקת הדור הבא על ידי עידוד חברות הייטק וחברות הזנק לפעול בעיר, וחיזוק המבנה השלטוני, העיר פוסעת אל עתידה. כצעד ראשון שתכליתו התנעת הפעילות אל מול שאר משרדי הממשלה, הקצה משרד הפנים כ-100 מיליון שקלים להתנעת חזון ראש העיר. את פני המבקרים יקדם בית העירייה החדש, ולצידו בית תרבות וחניון תת-קרקעי המוקמים בימים אלו. מרכז היסעים, הכולל חניון לאוטובוסים, תחנת רכבת קלה, חניון לרכבי מסע כבדים ומערכת קשרים יקלו על ההגעה לעיר. רחוב תאופיק זייד יהפוך למרכז שלטוני ועסקי שוקק, והכניסה אל לב העיר תתחדש בשדרה הראויה לה. בכוונת העירייה להקים אזורי תעשייה, פארק הייטק ומוסדות תרבות והשכלה גבוהה. בתחומי התיירות תוקם טיילת ברחוב ראוס ג'בל, והשוק הישן יחזור לחיים. אני הבטחתי לתושבי נצרת שאני אשנה את נצרת, ואנחנו נעבוד על תחבורה, אנחנו נבנה קשרים. אני רוצה שנצרת תחזור כמו שהייתה, רוצה כל העולם שיבוא לנצרת ויראה מה זה עיר הבשורה. הצטרפו אלינו וקחו חלק במהלך ההיסטורי שיהפוך את נצרת למטרופולין המודרני של הצפון. נצרת, עיר עם בשורה חדשה.